זו מסילה, הבוין. אז הברך חייבת להיות מקבילה ולהתארך למעלה. אם אני פה, כל מפרק הירך שלי מסובב לי את האגן, וזה לא נכון לי. המשולש אמור לפתוח לי את מפרק הירך, כן? לקחת אותי רחוק, רחוק. לקחת אותי גם רחוק מעבר למחשבות שנתקועה בהן. היד על המותן, ומפה אני יכולה להאריך את האמסטרינג מבלי לקחת את הברך יותר מדי רחוק, אלא פשוט לתת לעצמו את הישיבה, לקחת אותי רחוק, ולשרירים המייצבים לעלות למעלה. ואז אני יכולה עוד איכשהו להזין את העצה שלי ממקום יותר רך, כי מפרק הירך פתוח. העניין של היד זה תוספת מאוד אחרונה, הייתי אומרת. זה לא משהו שאני צריכה אותו עכשיו. כי אם הוא מעמיס לי על השכמות, אם הוא מעמיס לי על הגב התחתון, אז עשיתי את הכל מההתחלה שוב אני צריכה. אני צריכה ממש להרפות את העצה. שני מוקדי עצבים, צוואר ועצה. אז באמת כדאי שהראש יהיה קצת למטה, לא יקרה שום דבר. עכשיו, עניין ההישענות מאפשר לי קצת יותר לצמוח למעלה, וכמו שאמרנו, כל פעם שאני נשענת אני מרפה. הישענות זה מקום מאוד נשי. נשיפה אנחנו עולות. בצד שני. בסדר?